אני לא יודעת אם אתם שומעים את המאחורנית, אבל אני מקווה שהם שומעים אותנו. אין לנו תאריכים היום לעדויות, אבל בואו תייחסו, תחשבו על עזה לפני שבוע, לפני שבועיים. תחשבו על ההפגנה בחיפה שעסקה בעזה. תחשבו על כל מה שאומר לנו עזה היום, בלי שייכות, אבל דברים שהם נתמכים על ידי העדויות, ויום אחד, אני מקווה, בקרוב, יהיו לנו גם עדויות לקרוא מאותם הצלפים שפצעו 2,500 פצועים. אני מקווה שמביניהם גם כן יהיו שוברי שתיקה שיתנו לנו ונוכל לבוא לכיכר עם המונים ולקרוא גם מה באמת היה בעזה של לפני שבועיים, ואולי חס וחלילה בעוד שבוע ובעוד שבועיים. דרגה סמל ראשון. בבתים ישנים על מזרונים שלהם. בהתחלה השתמשנו בשירותים עם מים. אחרי זה מניחים שחקי פקל ששמים בהם חול. היה קטע ממש חזק של ויכוח על אם מותר להשתמש להם במטבח או לא. אני הייתי מהאסכולה שכן. היו הרבה חבר'ה שהיו מהאסכולה שלא. היה מישהו שהכין ראשון קפה שחור, ואז היו הרבה לבטים, לשתות, לא לשתות. אני הייתי בתפיסה שהמשפחה תחזור לבית ותראה בית הרוס. כל החלונות שבורים, הרצפה שבורה, וקירות מרוססים ברימון. ואז הם יגידו, בני זונות, אכלו לי מהקורנפלקס, אני לא מאמין. זה לא יקרה, ולא אכפת להם שאתה משתמש להם בגז, שאתה משתמש להם במטבח. אני חושב שזה חרת. אני לא חושב שזה שאלות קשות. אני חושב שזה פשוט לא קשור. זה פשוט לא משנה כבר אם אתה משתמש להם בגז או במטבח. זה היה לפני שידענו שמפוצצים את הבית כשאנחנו עוזבים. ביום שיצאנו מעזה, הנדסה קרבית וכוח מצומצם פוצצו את כל הבתים שהיינו בהם. ואז אמרו לנו, אפשר להתחיל ללכת. הלכנו לשום מקום.